חסדי דוד הנאמנים. דרשו אדוני בהימצאו, קראוהו בהיותו קרוב. יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו, וישוב אל אדוני וירחמהו, ואל אלוהינו כי ירבה לסלוח. הנה הוא מגיע! הנה הוא! תראה! ישוע! ישוע! אנא ישוע, הצל נא את ביתי! רחם נא, התוכל לעזור, היא גוססת, אנא! ביתי רק בת 12, אנא רחם! חדל יאיר, חדל! עזור לי! ביתך מתה, אל נא תטריד את האדון! אל נא תראה, האמן וביתך תרפא. מה אתם בוכים? הן ישנה היא ביתכם עודה בחיים. ילדה, קומי. לאכול. הנה אני מצווה עליכם, את שערה פה, אל תספרו לאיש. בצאתו אחריכן, ראה מוכס אחד, משבט לוי, יושב בבית המכס, ושמו מתי. בואי מי. באותם ימים יצא אל ההר להתפלל. לילה שלם התמיד בתפילה לאלוהים. ועם אור הבוקר קרא אליו את תלמידיו, בחר מהם 12 וקרא להם שליחים. את שמעון, אשר גם קרא לו כיפה. ואת אנדרי, אחיו. את יעקב. ואת יוחנן. את פיליפוס. ואת בר תלמי, את מתי, ואת תומה,
את יעקב בן חלפאי ואת שמעון המכונה הקנאי, את יהודה בן יעקב ואת יהודה איש קריות אשר הסגיר אותו.